בוא נזרוק לידו, בוא. תביא את הגריפר, טוב, עזוב, לא צריך, לא גדול, נכון? לא גדול. תרים את החכה למעלה יותר, עומרי. יותר למעלה. ראיתי אותך, חשבתי זה אני. לא, יש לך עוד. הנה, באו איתו עוד, זיו. זה נתונים, לא? לא, זה טרפון. רודף אחריו מישהו, אתה רואה? כן, כן, כן.